לא, לאן אנחנו הולכים? למה אתה לבוש ככה? בואו, נעלה למעלה? כן. אנחנו הולכים לצפת. למה? בגלל שיש ילד שם ואנחנו רוצים לשחק בשלג. יש לי צמות ארוכות. תראה לי. הנה. ולי יש צמה גם. הנה. צמה שלי צם. תראו כמה. לי יש צמה, הנה. אבא, גם לי יש צמה, תסתכל. אבא, זה כאן? אבא, זה כאן? מה כאן? כן, הבוין כאן, הבוין כאן. הבוין כאן, הבוין כאן, הבוין כאן. הבוין כאן, הבוין כאן. יאללה, בואו, לאוטו.